Das heißt, Gedächtnissiere fin acetose, bekannt wie Rumex acetose, zwei Laut. Das ist Rumex acetose. עשוי מורדים, כן? העלים של הורדים. היו מכילים איזה סירופ. צוקר רוז. וביחד עם פולבר, דיר מרגריטי פולברה, שהיו עושים אבקה מהפנינים. מהמה? פנינים. אוקיי, עכשיו, הפולבר דיה מרגריטי פולברה הזה, הפנינים, זה אפשר היה לקנות רק בבית מרקחת, שאפשר להבין שזה לא בדיוק משהו שאפשר להתעסק בו בבית. און רויזן צוקר, זולמן הריינטון, אז זול רובן הגוטן טעם, כן? כי זה בטח לא היה טעם מי יודע מה. והוא נותן עוד משהו להכין בשביל להזיה, אז אנדרי מיטלצון שווייס, נלדוס פולבר, אינהל קווינט, און ורמוט. אתם יודעים מה זה ורמוט? זה ענה. שזה עשוי מארטמזיה, שאת התרופה נגד המלאריה מצאו, הם עושים עם ארטמזיה. אוקיי, ואז מיט בוגלוסי וסר זה צלויט, מחה טרינקל, לא זה מיינפון. צום שלופן. Wenn du wirst, wähle ihn zu Schlafbrennen. Also wirst du obtäuschen ein Säftel von dem Trendlef auf dem Obert Mohnsaft. Auf Deutsch heißt es Schlafmohn. Kennst du Schlaf? Mohn. וככה הם הכינו את האוקיום, הזוי ורטרבול שלופן. הנה, זה מזה. כן, כן, מהפרים. זה פה. מהזרעים. מזה היו מכינים את זה המון. מזה היו מכינים את האסם. איפה אני עכשיו? לא הולך שלופי. לא הולך שלופי? כן. מי ירדן בגלל איך רגע? שלופי.